אסתר המלכה ערכה 2 משתים, אליהם הוזמנו אחשוורוש והמן. כל זה לאחר 3 ימי צום וזעקות של תפילה להשם. היא מארגנת את כל זה כדי לבוא לאחשוורוש ולומר לו שהיא זקוקה לעזרתו. יש לה בקשה גדולה מאוד, ששם גם היא מגלה את הסוד הגדול שלה שהיא יהודייה. אבל העיקר זה להציל את היהודים מהגזרה הקשה. ולמרות הבקשה שמשולבת בהסגרת מולדתה, היא מקבלת את מבוקשה ומצילה את עמה. יש כאן לימוד גדול ממעשה אסתר על זוגיות. הדבר הראשון, שהיא לא מגיעה מיד לאחר הבשורה באימפולסיביות לאחשוורוש, אלא צמה וזועקת להשם, כואבת את הכאב הגדול שלה ושל עמה, לא מגיעה אליו מתוך בעלה וכאב. ואחרי שכאבה והצטערה, מגיעה באומץ רב לאחשוורוש, ללא הזמנה מצידו, ומקבלת ממנו את השרביט. ומזמינה אותו, יחד עם המן, למשתה הראשון. אחשוורוש מלא בסקרנות לשמוע את בקשתה, והבטיח לה עד חצי המלכות. היא עדיין לא מבקשת ומושכת עוד קצת זמן ומסקרנת אותו. ואז היא מזמינה אותו שוב למשתה נוסף. במשתה השני הוא מגיע מלא בסקרנות לשמוע את בקשתה. וגם כשהיא מבקשת ממנו, היא לא דורשת ממנו לבטל את הגזרה. היא באה אליו ומבקשת בלשון רכה, בנשיות ומתיקות, שרק הוא יכול להושיע אותה מהצרה הגדולה. ואין דבר יותר גברי מהיכולת שלו להושיע את המלכה שלו שזקוקה לעזרתו. וכמובן שהוא נענה לה מיד. כשאת רוצה לבקש משהו מבעלך, תשימי לב שאת לא נמצאת בשלב הכאב, שאפשרת לעצמך מקום לשחרר את הכאב, ואחרי שנרגעת תבואי ממקום זקוק ומבקש ולא דורש. אני ממש אשמח או כל דרך אחרת נשית ורכה, כי כשאת דורשת, את לא נותנת לו את יכולת הבחירה להעניק לך. ואין דבר שמשמח יותר גבר וגורם לו להרגיש גבר מלהעניק לאשתו. להזדקק זה לא מקום של חולשה, זה מקום שמפנה אצלך מקום של קבלת אהבה. זה מקום שמשדר ביטחון אצל האישה להרגיש ראויה לאהבה, ושניכם מרוויחים שמחה. את בקבלה והוא בנתינה. פורים שמח.